תדמיינו שאתם הולכים ברחוב, רואים שוב את חסר הבית מקבץ נדבות ומשהו צובט לכם בלב. אתם מחליטים לקנות לו פלאפל בדוכן ליד. באותו רגע שנתתם לו את הפלאפל, בלי להיות מודעים לכך, אתם חשופים לתביעת נזיקין, במידה ויקרה לו משהו בעקבות ארוחה שסידרתם לו. מה אתם עושים עם האוכל שנשאר? אנחנו זורקים. אתם זורקים. זה מבחינה משפטית אתם זורקים, או שבגלל שפשוט אין את האמצעים? לא, זורקים. לא, אנחנו זורקים. אוכל שנשאר. יש אוכל טוב, ובטח בוודאי קשיר למאכל, שפשוט נזרק לפח. כשבחנו למה הסיבות, ראינו שהסיבה היא לאו דווקא שינוע, או הרצון לזרוק את זה, או הקלות להשמיד את זה. הבעיה הגדולה הייתה הנושא הביטוחי. כדי לא לפספס את הכתבות שלנו, הירשמו לערוץ היוטיוב ולחצו על הפעמון. היו לא מעט ארגונים שאמרו לנו, חבר'ה, אין שום רגולציה, אין שום חוק שמכסה את הפעילות, מה יקרה אם יתבעו אותי? ארגון לקט ישראל עומד מאחורי החוק החדש שעבר באוקטובר בכנסת, חוק עידוד והצלת מזון. החוק לעידוד והצלת מזון זה בעצם התחיל, במאבק התחיל לפני 10 שנים, עם הפורום לביטחון תזונתי. החוק הזה מדבר על זה שהוא פותר את כל שרשרת המזון, מתורם המזון ועד המתנדב אפילו שמביא את המזון בקצה לאותו נזקק, פותר אותה מאחריות פלילית ואזרחית, כל עוד נשארו כללי בטיחות מזון. אני מקווה שבאמת יהיו יותר תרומות, כי יותר מלונות, יותר מקומות שיש בהם כמויות משמעותיות של מזון, יראו את זה כאופציה ממשית לתרום את המזון הזה ולא לזרוק אותו. דקה לפני האוכל שווה 140 שקל, ודקה אחרי חצות כבר לא שווה כלום. אז במקום הקטע הזה שהוא לא שווה כלום, לזרוק אותו לפח, אנחנו אוספים את המזון ובעצם מעבירים אותו לנזקקים. ישראל זורקים מדי שנה כ2.5 מיליון טון מזון. מחצית מהמזון האבוד, כ-1.3 מיליון טון, ששווים 8 מיליארד שקלים, הוא מזון בר הצלה, הראוי למאכל. אני חושב שעשינו דבר, באמת כינתה את זה חברת הכנסת בן ארי היסטורי, אני אומר אפילו מהפכני, והצטרפנו למדינות מתוקנות אחרות לא רבות שיש להן מנגנון כזה של הצלת מזון. חוק עידוד תרומות מזון אמור לעשות מהפכה. החוק נועד להגן על כל המרכיבים בשרשרת תרומות המזון. זהו רגע חשוב מבחינה חקיקתית, אבל מושלם הוא לא. הוא לא נותן פתרונות או תקציבים מדינתיים לשינוע ואחסון של אותו מזון. לזה לא מתייחס, ולא נותן אפילו שקל. זה לא מספק, כיוון שזה רק עידוד למי שתורם מזון. בנוסף לכך, החוק הזה פחות רחב ממה שהוצע בהתחלה שתהיה, והחוק הזה בעצם בא כדי לעודד ולהוקיר את מי שתורם מזון, יותר מאשר לעשות שינוי בחקיקה, כי אין שם שינוי מבחינת דיני הנזיקין. ידוע שארגונים גדולים במשק, כמו רשתות מזון, בסיסי צבא ומלונות, תורמים מזון כבר שנים גם בלי החוק. חלק גדול מהמלונות שלנו פעיל בקטע הזה ומפריש מדי יום ומדי שבוע ומדי חודש כמובן כמויות עצומות של מזון. חברה מסודרת כשלנו יש לה סוגים שונים של ביטוחים שהיא מבטחת את עצמה. אנחנו שגם במקרה הזה במידה ויהיה איזה שהן תקלות אז אנחנו נהיה מבוטחים. אני חושב שההשפעה פה על ארגונים גדולים היא פחותה, מכיוון שארגונים גדולים זה ה-cost of doing business שלהם, הם יודעים שיתבעו אותם כך או אחרת לפעמים, אז הם לא מתרגשים מזה. אני חושב שארגוני מזון בינוניים, קטנים, שיש להם המון מה לתרום מבחינת מזון, זה יותר ישפיע עליהם. זה משהו שאנחנו עושים המון שנים. מגיע אלינו צוות שלא מפחד מזה, כי יש דברים שאני לא נותן. תרמתם כבר לפני החוק הזה. הרבה לפני החוק. אנחנו תורמים בלי שום קשר. אוכל נזקקים וכסף ובחג מנות וכל מיני דברים כאלה. במהלך הכנת הכתבה לא מצאנו מסעדה או ארגון שאמרו ששנו את אופי התרומות שלהם בעקבות החוק. מה שחשוב זה מה שעומד מאחורי החוק. כי באמצעותו המדינה מסירה עוד יותר מאחריותה את הטיפול שלה באנשים רעבים בישראל. היא ממשיכה ליצור הקלות על תורמים במקום לדאוג בעצמה ולתקצב ארוחות לנזקקים, שאגב הגיעו למקום שהם הגיעו אליו בגלל מדיניות ניאו-ליברלית קפיטליסטית ושנים של הפרטה. המדינה צריכה ליטול אחריות בכל המישורים. זה למשל מקום שהמדינה הייתה יכולה להיכנס ולהעניק סכומים, שעל כל שקל שהם נותנים יש הרבה מאוד תמורה. אז המדינה לא לוקחת מספיק אחריות לפתור את הבעיה או לפחות להתמודד בצורה משמעותית, כי מדינת ישראל זו מדינה שכשליש מהילדים בה רעבים. אני בהחלט חושב שצריך לבנות מנגנונים מעבר ללקט ישראל שעושה עבודה מדהימה, אבל היא לא יכולה בוודאי לשנע 1 מיליון טון בשנה. כן, אם המדינה תצטרך להכניס יד
לכיס כדי לדאוג להציל מזון, לתרום לסביבה וגם לדאוג שלא יהיו רעבים בישראל, שתכניס טיפת היד לכיס. אני בטוח שבשינוי שדרי עדיפויות קטן היא תמצא את הכסף, וכחבר כנסת אני אומר לך, יש כסף. זה אסור שזה יחליף את האוכל שבא באמצעות המדינה. כולנו תורמים המון למס הכנסה, כולנו תורמים המון לביטוח לאומי. המדינה צריכה לדאוג שלא יהיו אנשים רעבים ולא לסמוך על זה שעכשיו אנשים יתרמו.